אני מכירה את העיר רמלה מילדותי, עיר שוקקת, ים תיכונית וצבעונית. אך מאז שנות ה-80 תושבי העיר עברו להתגורר בשכונות הטבעת, ואילו מרכז העיר נותר מוזנח, נטוש וזועק באלימותו. אני רואה את ההזנחה במיוחד בעיר העתיקה, שאמורה להיות הפנינה גם של העיר עצמה. בעיה שהממסד בעצמו מסתכל בכלל לאוכלוסייה הערבית, במיוחד בערים המעורבות או המשותפות, אם זה רמלה, לוד, יפו, עכו, חיפה, מסתכל עליהם בפן שהוא צריך תיקון. אני מצידי רואה שהוא צריך תיקון. דווקא הערים האלו הם אמורים להיות הפנינה, והם אמורים להראות וללכת לכיוון של קבלת האחר ושל הדו-קיום ושל השלום הפנימי שיש במדינה. מרכז הרמלה התהמש לאנו על תطوير الرمل صار حوالين الرمل في الشوارع الكبيره اللي صارت اللي بتربط المدينه ومركز البلد يتهمش لانه بمركز البلد عاده اللي ساكنين هم اهل البلد اللي ازواج شاب عائلات عربيه او عائلات شرقيين اللي ما فيش عندهم امكانيات لشراء بيوت عليا هي بسوف عد خلق من مسراد اطنيم ومامدنيوت של مسراد اطنيم المعزن هذا شي مننسين شلو גידול דמוגרפי לאוכלוסייה הערבית שיעבור טרף של ה-25%, זה מאזן מכפיש לנו כתושבים האמורים להיות שווי זכויות. אני חושב שכל השנים הייתה הזנחה מטעם הממשלה לעיר רמלה. עכשיו, אתה יודעת איפה שאנחנו עומדים עכשיו ברגע זה, יש מתחת לכביש פה חדרים, אבל יש פה חנות של חשמל שאפשר לרדת מתחת לאדמה ולראות את החדרים האלה. אני הייתי נכנס מפה ויוצא בבית גברות האנגלית. אני זוכר שפרס היה מסתפר פה ממול. ויצחק נבון, הנשיא, היה יושב פה, הייתה מסעדה של אבא שלי, אז פה זכרו לבוא. כשאתה גודל עם הערבים, כשאתה גודל עם הערבים גם שונים, ערבי נוצרי, ערבי מוסלמי, ערבי ארמני. יש פה אחדות, יש פה אהבה בין משפחות. גדלתי איתם, מה זה, הם גדלו איתי. התחדשות עירונית ופינוי בינוי הן סיסמאות שנזרקות לחלל בכל יום בשנים האחרונות. אך לגבי עיר עתיקה ומעורבת כמו רמלה, ישנם כללים שונים וייחודיים שאותם יש להתאים על פי מידותיה הייחודיות של העיר. כל צד, אם זה יהודי או אם זה ערבי, הוא מחפש את הצביון הלאומי למקום שהוא גר בו. לערבים אצלנו ישנה למשל העיר העתיקה, ואני אחפש לשפר את מעמד התושב הזה. אני מצפה שהבן שלו יצא בחוץ, יראה ירק, יראה עדניות, אז גם המניטליות שלו תשתנה, כי הוא מתחיל לראות, יש שוני, שכונה חדשה, עם כל האמצעים החדשים, עם כל מה שניתן לקבל תושב שהוא שווה זכויות. זה הזמן באמת לחזור למרכז, להעיר את המרכז לאור באמת תקופת הקורונה, אנחנו צריכים להעיר את המרכז. המרכז באמת זה המקום, זה המקום שבו כל האוכלוסיות צריכות להיפגש. הדרך היחידה באמת לגרום לכולם לרצות להיות ביחד, זה ליצור להם מקום שמאוד טוב להם שם. והמרכז זה המקום לכולם, זה הדבר שהכי כדאי להשקיע בו. למה כדאי להשקיע בו? מכיוון שראשית הוא באמת מקום ששייך לכולם והוא דמוקרטי. אם באים לתכנן עיר עתיקה, כן. אז נותנים את הכבוד של עיר עתיקה, אבל ההתחדשות העירונית תמיד מלווה בהרס הישן, וזה מה שמפחיד וזה מה שלא נכון. השימור עצמו ככלי או כאמירה או כערך הוא חלק מההתחדשות העירונית. אם נותנים כבוד למקום, המקום מחזיר מכבוד. אם מדברים על שיפור רמלה והבאת אוכלוסייה חדשה כדי לחדש את העיר, זה פגיעה באוכלוסייה הוותיקה, אם זה ערבים ואם זה יהודים. וזה בעצם התפקיד של העיר העתיקה. זה מקרב את החיים המשותפים. יש בה את כל האלמנטים, יש את השוק, את הכנסיות, את המסגדים, את הבתי כנסת, את המרקם השכונתי שפעם היה. אז זה בעצם לב זה משהו שצריך להחיות. ואם הלב מת, אז כל העיר תמות, גם השכונות החדשות ימותו. אז להשקיע בלב ובאוכלוסייה הוותיקה, ערבים, יהודים, לא משנה, להשקיע במקום מהמקום הנכון. לאחר שסיירנו בעיר ודיברנו עם תושבי העיר וגם עם אנשי המקצוע,
באנו לעירייה כדי להיפגש עם ראש העיר ולשמוע ממנו על התוכניות לפיתוח מרכז העיר. המשולש דיברת עליו, דנימס, ויצמן, הרצל, אנחנו שינינו אותו רובע הרמבלס. הכנסנו בתוך התוכנית המחוזית בנייני מגורים, מרכז תיירותי, מרכז מסחרי יפה, מדהים, בתי קפה, מדרחוב הרמבלס, אני קורא לו, ורחוב הרצל עובר שדרוג, כרגע עובדים עליו, ממש, שדרוג, הוא הולך להיות מהיר לעיר, אחד מ-17 רשויות, רטץ, אין במרכז העיר מתנס. החברה הערבית, למשל, גרה הרבה במרכז העיר, ואין מתנס. החלטנו לעשות תכנון למתנס שיהיה על 1,000 מטר. באזור חוב אלי כהן, זה קרוב לרכבת, המרכז הגדול, הלב הפועם של העיר. ובאמת, כולם באים למרכז, וכאן זה היה הפוך. רמלה היא המיקרו-קוסמוס של מדינת ישראל, והמרכז הוא חשוב לאין ערוך. נגעת בנקודה החשובה הזאת, עד שהגעתי, באמת הזניחו אותו, אני עושה את הכל למרכז אותו, כמו שהוא אמור להיות. אז איך ייראה מרכז העיר רמלה בעוד 10 שנים? האם מרכז העיר רמלה יחזור לימי הזוהר שלו ויהיה מקום שטוב לחיות בו? דאונטאון שוקק? נחכה ונראה. אנו אופטימיות.